נשים מעלות סטטוס היא תערוכה קבוצתית ייחודית המייצרת קריאה מחודשת למשמעותו של המרחב הציבורי בעקבות עלייתן של הרשתות החברתיות. בתערוכה שנפתחה לפני שבועיים מוצגים 28 סטטוסים המורכבים מטקסטים קצרים לצד תמונות דיוקן של המשתתפות, והיא מעדדת את השינוי החברתי שנוצר בסגנון הכתיבה ובתוכן בעקבות כניסתה המסיבית של המדיה החדשה לחיינו. תערוכה בעצם באה למלא חלל ריק של קולות של נשים, של ייצוגים של נשים שאנחנו לא רואות אותן במרחב הציבורי. להציג בעצם איזה סוג של תפיסה שבאמצעות המדיה החברתית ניתן ליצור שינוי. מי שלמדה מגדר יודעת על הקנון הגברי. התערוכה הזאת מבקשת להפוך את המבט, להכניס נשים לתוך הממסד, לתוך מקום שהוא מאוד מרכזי, לתוך מקום של ספרות כתובה, ולאתגר את המקום הזה, ליצור בעצם איזה סוג של שיבוש תרבות. משחק המילים בין סטטוס כמעמד חברתי לבין סטטוס כטקסט בפייסבוק נועד לסמן את הפוטנציאל של המדיה החדשה לשנות את הסטטוס השולי של קהלים מודרים מהשיח הציבורי. המשתתפות משמיעות מגוון דעות ותפיסות שאינן זוכות בדרך כלל למקום בשיח התקשורתי. תקרת הזכוכית קיימת במקומות שונים. המושג תקרת זכוכית מתייחס לחסם חיצוני, אך לעתים החסם הוא פנימי, כי אנחנו לא מספיק מאמינות ביכולות שלנו להגיע לתפקידים או למקומות שנראים לנו קשים להגיע אליהם, או שעלול להיות קשה להשתלב בהם. חשוב שנשים ירגישו שהן לא לבד. הקבוצה נותנת לנו כוח ומפיגה בדידות. אם לא תמצא אותי התערוכה נשים מעלות סטטוס מוצגת בגלריית בית אריאלה בתל אביב עד סוף חודש יוני.